אתכם מסודר. אני מתחילה לצלם, פתחתי את לופה. עד כה, מה עשינו? ספר תמונות, הפעם אנחנו הולכים על לוח שנה. אני בוחרת כאן לוח שנה, וברגע שאני אקליק על כפתור הבא, הוא ישאל אותי איזה. גם כאן הוא נותן לי תצוגה מקדימה של אורך ורוחב, איך זה הולך להיראות. סדר אורך ורוחב, ומה יהיה סדר הגודל בין התמונה, התמונות, לבין התאריכון. אני אקח כאן קלאסי פנורמי A4. לא אוהבת. אני אוהבת את הקלאסי. אני אוהבת את הקלאסי ומקליקה על הבא. אני רוצה שתשימו לב שכאן אני יכולה להגדיר את מבנה לוח השנה שלי, באיזה חודש להתחיל, נגיד, ואני אתחיל בספטמבר 24, ואישור, וקיבלתי את הלוח שנה. אני רוצה להוסיף, ואני בכוונה לוקחת עכשיו לוח שנה אחר, אני אקח כאן לוח שנה הבא, אני אבחר את לוח שנה ותאריכון אירועים אישי. בלוח שנה ותאריכון אירועים אישי, אני יכולה להוסיף גם את האירועים שלי. בסדר? אז שימו לב מה אתם בוחרים. הבא. ספטמבר 24, אני אקח דווקא את ינואר 24, ואתם רואים שיש לי כאן הוספת תאריכים אישיים, ויש לי כאן אפשרות לעריכה. עכשיו, יש לי כאן יום הולדת לנירה, בסדר? 25 לינואר, והוספה, ואז אני מקלידה כאן. יום הולדת לי, ואז משנה בתאריכון, מתי שאני רוצה. ואז אני יכולה למחוק, אני יכולה להוסיף. יום נישואים אם הוספתי וזה כבר לא רלוונטי, אפשר למחוק. הוספה, יום הולדת ל... דולי, מתי? דצמבר, הכי רחוק לקחת אותי. 27 לדצמבר. רגע, אני אראה, אפשר גם וגם. אישור ואישור. ברגע עכשיו, הוא שואל אותי, לשמור כן, אני אשמור את זה כלוח שנה. ועכשיו אם אני אלך ליום הולדת שלי לחודש ספטמבר ואלחץ על הזכוכית מגדלת, מה אני אראה כאן? ואם אני אלך לשל דולי בדצמבר, במקום כתיבה אי אפשר להוסיף תמונה, זה נורא נורא קטן. עכשיו אם אני רוצה להוסיף עוד משהו, אני יכולה בשני קליקים, אוקיי? לפתוח את הלוח שנה, בסדר? אני יכולה לראות כאן את כל ההגדרות של באיזה צבע יהיה, תאריך עברי, באיזה גודל יהיה, תאריך לועזי. אני רואה כאן בקליק ימין, יש לי אפשרות לעריכה. ואז אני אוכל להחליט איך אני עורכת. בסדר? אני מוסיפה את כל התאריכים, הם ייכנסו לחודש לתאריך, וכאן יש לי כפתור עריכת אירועים. ואז אני אוכל להמשיך להוסיף או למחוק תאריכים רלוונטיים. בסדר? אני רוצה להשבית לך את השמחה.